מבחינת קימה, איך לקום בבוקר, נקרא את לשון התלמוד, חמישה קרובים למיטה יותר מן החיים. יש חמישה שמזיקים לעצמם, ואלו הן, יש שם רשימה, אחד מהם ישן ועמד. אומר רש"י שהיה ישן וכשהתעורר מיד קפץ מהמיטה. זה מאוד לא בריא. כשאדם ישן, הפעילות של הלב, הזרימה של אדם היא בצורה מסוימת. אם הוא מזנק מיד מהמיטה, עלול חלילה להזיק לעצמו, ובאמת במחקרים של היום מתברר שהשעות המועדות לפורענות של התקף לב זה שעות הקימה בבוקר. לכן, אמנם כתוב בשולחן ערוך שאדם קם בבוקר, יתגבר כארי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יקום, לא יתעצל, ילך להתפלל, קריאת שמע בזמנה, אבל מביא שם המשנה ברורה את הגמרא הזו, שאין הכוונה שהוא מיד יזנק, אלא ישהה מעט ואז יקום. כמה ישהה? קראתי סיפור שהיה כנס של חוקרים בארצות הברית, לא יהודים, ביניהם היו גם רופאים יהודים. ואחד החוקרים נתן הרצאה שלמה ששעת הקימה בבוקר מאוד מסוכנת, הביא את כל המחקרים שנעשו, ואמר שלאחר בדיקות ההמלצה היא לספור עד 12, אפילו שאדם ממהר לעבודה, מאחר, אל תקום מיד. התעוררת, תספור עד 12, ואז תקום. כשעוברות 12 שניות, פחות או יותר, אז הגוף שחזר עכשיו וחיים משינה, הזרימה של אדם אחרת, הלב פועם, עכשיו אתה יכול להתרומם. היה שם אחד הרופאים היהודים שהיה בקהל, אמר שעם ישראל ידע את זה מזמן. איפה כתוב צריך לספור עד 12? בשום מקום לא כתוב. אבל הוא עשה חשבון, כתוב שכשאדם קם בבוקר, צריך שיאמר מודה אני, לפני שהוא קם. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. 12 מילים, הנה בדיוק, במקום לספור עד 12, תגיד מודה אני, למה לספור סתם? לפחות תגיד שאתה מודה להשם ויש שם מחיאות כפיים סוערות, כך מספרים שכולם התפעלו מהעניין הזה.